מי לא מכיר את פרה-היסטוריק 2? אחד מהפלטפורמות הכי אהובים לדוס. אז לפני שאני אספר לכם על הגרסאות המשונות שלו, הנה משהו מעניין. אם תנסו להפעיל אותו עכשיו, הוא יקפיץ לכם הודעה מגניבה שכנראה ישירה מתכנת. ייי! המשחק שלי עדיין עובד אבל 2025. תלוי מתי אתם מריצים אותו. הוא תוכנת על 286 במהירות 12 מגה-הרץ. תהנו מהאולדיז. כמו שאתם יכולים לשים לב, אני לא ממש טוב בו. אני לא זוכר איפה אפשר לתת מכה עם הנבוט באוויר כדי להוציא כל מיני דברים. את המערות עם עכבישים אני שונא עוד מפרה-היסטוריק 1. אבל הנה עוד משהו שאולי לא ידעתם. יש דרך לדלג על שלבים בלי לרשום את הסיסמאות שמשתנות בין מחשב למחשב. מקישים dirt code food עם אפסים ואחר כך את מספר השלב שרוצים להתחיל בו. אם זו הרמה אז קשה, עושים אותיות. אני אשים קישור לכל הקודים בקישורים למטה. ועכשיו לגרסה המשונה הראשונה שאתם רוצים לדבר עליה. אמסטרד CPC הוא מחשב ישן שיצא ב-1984 ואחר כך יצאה לו גרסת פלוס כושלת ב-1990. פרה-היסטוריק 2 ניצל את היכולות של הפלוס, אבל יצא גם לדגם הבסיסי. למרות שעברו כל כך הרבה שנים, די ברור שהמשחק פותח במהירות. במקום משהו כמו 10 שלבים בגרסה הרגילה, יש בו 2 שלבים ארוכים שאפשר לסיים במושך כמו חצי שעה, והאמת שלמרות שיש בו לג נוראי, כמו להרבה משחקים למחשבים האלו, הוא יחסית צחיק. והנה גולת הכותרת האמיתית של הוידאו הזה. גרסת הגיימבוי שנקראת פרה-היסטוריק מן, כנראה בגלל שהמשחק הראשון אף פעם לא יצא לגיימבוי. אני ממליץ לכם לקפוץ לערוץ של לון פלייז, זה ערוץ שיש בו הקלטות למשחקים שלמים, ואפשר גם להשתמש בהם לסרטונים שלכם. אפשר לראות שיש כאן אפקטים שלא מקבלים בדרך כלל על הגיימבוי, כמו הגל הזה שרואים בעיקר בסופר ניטנדו או המגה דרייב. ואם תקשיבו, תוכלו לשמוע שהמוזיקה מזכירה מאוד משחקי קומודור. הסאונד של הקומודור והגיימבוי יכול להיות מאוד דומה, אם יודעים איך להשתמש בו נכון. וזה בדיוק מה שעשו כאן. עוד קטע מעניין, לפני כל שלב יופיע מעין מסך עם מספר השלב ושם השלב. זו כמובן לא טעינה אמיתית, כי הגישה של קלטת המשחק לזיכרון מאוד מהירה. לכן כל העניין הזה הוא בעצם יותר בשביל השואו. המסך הזה מאוד מזכיר את הדמוסן, שבה מפתחים חובבים מראים איך הם יכולים להוציא לחומרה מוגבלת את המיץ. הרבה מאוד מפתחים ומוזיקאים ידועים הגיעו מהסצנה הזו. לדוגמה, 2 מפתחים מרכזיים ברמדי שעשתה את מקס פיין ואלן וייק. אז עכשיו הגענו למשחק עצמו. קודם כל שימו לב כמה הוא נראה דומה לגרסה המקורית, רק בשחור לבן, ותזכרו שאפילו 286 קצת יותר מתקדם מהגיימבוי. אבל יש כאן עוד אפקטים מוצאי דופן. למשל, אפשר לראות נהר ברקע שזורם לכיוון ההפוך, ויחסית לאט. השליה של תזוזה ברקע נקראת פרלקס סקרולינג, וזה משהו שהגיימבוי מוגבל בו בגלל שיש לו רק שכבת רקע אחת. אני לא אכנס ליותר מדי הסברים טכניים, שמתי למטה קישור למי שמתעניין, אבל הטריק הבסיסי הוא החלפה של הגרפיקה בשכבת הרקע בזמן אמת, דרך תכנות חכם, ושימוש רק בצבע אחד מתוך 4 של הגיימבוי. עוד טריק דומה ויותר מוכר הוא שימוש ברקע כדי ליצור דמויות ענקיות שזזות, כמו הבוס הזה. הדמויות הזזות, ספרייטים, מוגבלות בגודל שלהן בדרך כלל. בעיקר בקונסולות 8 ביט. אבל כאן הלכו צעד אחד קדימה. לגיימבוי יש עוד שכבה ייחודית בשם ווינדו, שאין ב-NES, במגאסון. השכבה הזו בדרך כלל מראה את הפסילות או הניקוד. כאן עושים בה שימוש גם לעננים, וגם כדי להחליט בין 2 דרכונים, שכל פעם רק אחד מהם נמצא קדימה. לסיום אני חייב להדגיש שזה לא משחק מושלם. האנימציה שלו קצת איטית, למרות שזה סרטון ישן שלא מייצג את המהירות האמיתית. דבר שני, השליטה בעייתית מאוד וחלקלקה. תחשבו על כל שלבי הקרח האלו שיש במשחקים, רק שאתם כל הזמן על הקרח. וכמובן שכבר הרבה משחקים אחרים מאותה התקופה, אין בו הרבה פסיעות וממש קל להגיע לגיים אובר. זהו, מקווה שנהנתם, ואל תשכחו לעשות סאב או לייק.